בבקשה, יש פה שש מצוות דאורייתא. שש מצוות דאורייתא, שזה זכות גדולה ביותר. ואחרי כן נקרא התהילים והדברים שקורים, ונקבל על עצמנו כל יום גם לקרוא את זה, ובעזרת השם נזכה לגאולה ולישועה. אנוכי אדוני אלוהיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך, את אדוני אלוהיך תירא, ולא תטרו אחרי לבבכם, אחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם. לכו נרננה על אדוני, נריע לצאו משענו, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, ובדרך חטאים לא עמד, ומושב לצין לא ישב, כי אם בתורת אדוני חפצו, ובתורתו יגיע יומם ולילה, והיה כעץ שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן ביתו, ועליו לא ייפול, כל אשר עשה הצליח, לכן הרשעים, כי אם כמוץ אשר תדפנו רוח, על כן לא יקומו רשעים במשפט, וחטאים בעדת צדיקים, כי יודע אדוני דרך צדיקים, ודרך רשעים טובת, למנצח בנגינות על השם מינית, מזמור לדוד, אדוני, על גבך תוכחני, ולא בחמתך תיאסרני, חונני אדוני כי אומלל אני, רפאני אדוני כי נבלו עצמי, ונפשי נבלה מאוד, ואתה אדוני עד מתי, שוב אדוני חלצה נפשי, ראשי הנלמה חסדך, כן במוות זכריך, בשירון מי יורד אלך, יגעתי באנחתי, אשיך בכל יולים, מיטתי בדמעתי ארסי אמסה, אשר שעקב מכעס עיניי, התקרא מכל בכל צורריי, צרו ממני כל פועלי אבן, כי שמע אדוני כל בכי, שמע אדוני תחינתי, אדוני תפילתי ייקח, יבושו יבלעו מאוד, כל אויבי ישובו יבושו רגע, לנצח מזמור לדוד, יענך אדוני ביום צרה, יסגף השם אלוהי יעקב, ישלח עזרך מקודש ומציון מסעדיך, יזכור כל מנחותיך ועולתך ידש נסלה, ייתן לך חלבביך, וכל הצלחה ימלא, נרננה בשועתך, ובשם אלוהינו נדגול, ימלא אדוני כל משאלותיך, אתה ידעתי כי הושיע אדוני משכו יענה ובשמי קודשו ובראות יש הימינו, אלה ברכב אלה בסרוסים, ואנחנו בשם אדוני אלוהינו נזכיר, הם מחרו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד, אדוני הושיע, אמר יחננו ביום קוראינו, לדוד מזמור, לאדוני הארץ ומלואה, תבל ויוש ובא, כי הוא על ימים יסדה, ועל נערות יחונניה, מי יעלה בהר אדוני, ומי יקום במקום קודשו, נקי חפר ובר לבב, אשר לא נשא לשב נפשי, ולא נשבע למרמה, יישא ברחם את אדוני, וצדקה מאלוהי אישו, זה דור דור אשב, ומקשה פניך יעקב סאלה, צאו שערים רעשכם, מנסו פתחי העולם, ויבוא מלך הכבוד, מי זה מלך הכבוד? אדוני, יזוז וגיבור, אדוני גיבור מלחמה, צאו שערים רעשכם, וצאו פתחי העולם, ויבוא מלך הכבוד, מי הוא זה מלך הכבוד? אדוני צבאות ומלך הכבוד סאלה, למנצח בנגינות מזמור שיר, אלוהים מכון לבחינו, אר פניו איתנו סאלה, לדעת בארץ דרכך, בכל גויים שועתך, ידעוך עמים אלוהים, ידעוך עמים כולם, ישמחו וירננו לאומים, כי תשפוט עמים מישור, ולאומים בארץ תנחם סאלה, ידעוך עמים אלוהים, ידעוך עמים כולם, ארץ נתנה יבולה, יברכנו אלוהים אלוהינו, יברכנו אלוהים, ויראו אותו כל אפסי הארץ, יושב בסתר עליון, בצל שדי התלונן, אמר לה' מחסים צעודתי, אלוהי יפתח בו, ויצילך מפח יקוש, בידי מרבות ברבותו ישיחך, ותא אחת כן עפף תכסה, צינה וסוחרה מיתו, לא תראה מפחד לילה, מחץ יעוף יומם, מדי עבר באופל יעלך, מקטב ישות צהריים, כל מצדך אלף, הוא רבה ממיניך, אליך לא ייגש, רק ביניך תביט, ושלומת רשעים תראה, כי אתה אדוני מחסינו שמת מעונך, לא תאונה אליך רע, ונגר לא יקרב בעוליך, כי מלאכה מצב אלך, לשמוך בכל דרכיך, על כפיים יישאונך, פן תגרוף באבן רגליך, השחר ופתן תדרוך, תרמוס כפיר ויתנין, כי בחשק ופלטהו, עשה גברו כי ידע שמי, יקרא בעיניהו, אמו אנוכי בצרה, חליצהו וכבדהו, ורחמים אשביעהו, והריהו בשועתי, מזמור לדוד, מזמור לתודה, הריהו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בו לפניו ברננה, דעו כי אדוני הוא האלוהים, הוא עשאנו ולא אנחנו, עמו וצאן מרעיתו, והוא שרה בתודה, חצרותה בתהילה, עודו לו ברוך ושמו, כתוב אדוני לעולם חסדו ועדו ועדו אמונתו, הללויה, עודי אדוני בכל לבב, צור שערים ועדה, גדולים מעשי אדוני, דרושים בכל חפציהם, עודי הדר פעולו, וצדקתו עומדת לעד, זכר עשה נפלאותיו, חנו לרחום אדוני, דרך נתן ליריעיו, יזכור לעולם בריתו, כוח מעשיו יגיד לעמו, לתת להם נחלה עד גויים, מעשה ידה ומת ומשפט נאמנים כל פקודה, סמוכים לעד לעולם, עשויים באמת וישר פדות שלח לעמו, צ
מצווה לעולם בריתו, פרשנו השמור ראשית חוכמה, עירת אדוני, שכל טוב לכל עושים, תהילתו עומדת לעד, שיר המעלות תשא עיני אלי הרים, מאין יבוא עזרי, עזרים עם אדוני, עושה שמיים בארץ, על תלמות עגליך, עלינו שומריך, אינו לא ינום ולא ישן, שומר ישראל, אדוני שומריך, נצילך על יד ימיניך, יומם השמש לא יקקה, וירח בלילה, אדוני שמוך מקורה, שמור את נפשך, אדוני שמור צאתך ורואיך מעתה ועד עולם, לדוד ברוך, אדוני צורי, המלמד ידי לקרב, צבאותי למלחמה, חסדי ומצאו דתי, נשגבי ומפלטני, מגיני ובו חסיתי, הרודד עמי תחתי, אדוני מעלו ותדעי ובין אנוש בתיך שבהו, אדם להבל דמיו, ימיו כצל עובר, אדוני הפת שמך ותרד, גב בערים וישענו, ורק ברב ותפיצם, שלח יציך ותומם, שלח ידיך ממרום פצני והצילם ממים רבים, מיד בן נחר, אשר פיהם היא ברשב, מימינה ממין שקר, אלוהים, שחדש השיר הלך, בנבל לעשו הזמר הלך, הנותן תשועה למלאכים, הפוצה דוד עבדו, נחרבה פצני והצילם מיד בן נחר, אשר פיהם היא ברשב, מימינה ממין שקר, אשר בנינו כנטעים, מגודלים בנוריהם, בנותינו כזוויות, מכותבות תבנית אחד, מזווינו מלאים מפיקים מזן לזן, צוננו מאלפות, מרועבות בחצותינו, אלופינו מסוגלים את פרץ ואין יוצר, ואין צלחה ברחובותינו, שם שככה לא, שם שאדוני לא אפילה דוד ארוחי המלך, ברכי שולחן הבית, יכולים לברכי כבל השולחן לעולם בעת, ועדו לאדוני מולה מאוד, ומגידות על החקר דור לדור שבח מעשיך, וגבורותיך יגידו, הדר כבוד עודיך, ודברי נפותיך שיחה, רזונותיך יאמרו, וגבורתך ספר עינה, וחרתך יביעו, וצדקתך ירננו, חנו ואחרום אדוני, ירחפיים ידו חסד, טוב אדוני לכל, ויחמיו על כל מעשיו, ירדוך אדוני כל מעשיך, חסדיך יברכוך, ומלכותיך יאמרו, וגבורתך ידברו, ויודע לבני אדם גבורותיו, ואדם מלכותו, מלכותך מלכות כל המשפטיך וכל דור הדור. סומך אדוני לכל הנופלים, וזוקף לכל הכפופים, עיניך עליך יסבר, ואתה נותן להם תוכן ביתו, פותח את ידיך, ומשביע לכל חי רצון. צדיק אדוני בכל דעכיו, יחסיד בכל מעשיו, קרוב אדוני לכל קוריו, כל אשר קוראו באמת, רצון יראה יעשה ואת שמרתם ישמע ויושיע, שומר אדוני את כל אהביו ואת כל השעים השמיד, תהילת אדוני דור הפי, ואנחנו עשר של קודשו עולם ועד, ואנחנו נחיה וטוב דור אמר אלוהיה, הללויה, אלו אל בקודשו, אלו ברכי עוזו, אלו בגבורותיו, אלו קרוב גודלו, אלו בתקע שופר, אלו בנבל לכינור, אלו בתוך ומחול, אלו במינים ועוגב, אלו בצצה לשמה, אלו בצצה לתורה, כל הנשמת אל אליה, גל עיניי והביטה, נפלאות מתורתך, שירה לי ששון ישעיך, ובוח מלבד תשמחני, אור זרוע עלה צדיק, ולשלב שמחה, עשה עניות את תורה, והוא שונאי ויבושו, כי אתה אדוני זרתן ונחמתני, וישועתך קיוויתי אדוני, המלאך הגואל אותי מכל רע, לך את הנערים ויקרב בהם שמי ושם אבותי אברהם יצחק ויעקב, וידגו להראות בקרב הארץ, אנא אדוני הושיע נא, אנא אדוני הושיע נא, אנא אדוני הצליח נא, אנא אדוני הצליח נא, נראה להביא דבריך, ואור לנתי בתי, ואת אנשים אשר פתח הבית יקרו בסנוורים, מקטן ועד גדול ואילהו למצוא את הפתח, ואת אנשים אשר פתח הבית יקרו בסנוורים, מקטן ועד גדול ואילהו למצוא את הפתח, ואת אנשים אשר פתח הבית יקרו בסנוורים, מקטן ועד גדול ואילהו למצוא את הפתח, אוריאל, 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 הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו שמחה וברכה, מזל והצלחה.